אני לא רוצה להיות חלק מהברנז'ה השמאלנית של התקשורת, אין לי עניין גדול בה, אני לא יושב בבתי הקפה שלה, ובעיניי היא גרמה וגורמת נזק למקצוע, ויש לה מניה לא קטנה בסיבות שהביאו אותנו היום. ואני מרגיש לא במקום, מפני שראיתי את כל זה כבר פעם מהצד השני. המבוגרים בינינו זוכרים, מוטי בוודאי, כבר היו בישראל הפגנות וכנסים בדיוק כמו הכנס הזה, והם היו נגד אבא שלי. כשהוא מונה למנכ״ל רשות השידור בידי ממשלת הליכוד, אני הייתי בן 16, וכל זיכרונות הנאורים שלי, יש עליהם צל שנבע מכינוסים כמו זה, שבהם אנשים כמונו אמרו עליו דברים כמו שנאמרים כאן. ואני מספר לכם את כל זה כדי שיהיה ברור שאני לא שמח להיות כאן, ואני לא הייתי בא הנה אילולא חשבתי שאין שום ברירה. אין לי ברירה. בואו נקשיב. מפני שהעסק הזה חרג. די, שקט. חברים, למה? ביניכם גם, עזבו. שקט. אין לי ברירה מפני שהעסק הזה חרג מהתחום של ימין ושמאל. הניסיון לסגור את ערוץ 10, עריפת הראשים ברשות השידור והנוסח החדש של חוק לשון הרע הם לא מעשים ימניים, אלא מעשים כוחניים של שלטון חסר רסן שהחליט לבצע השתלטות עוינת על התקשורת. הם לא עושים את זה למען הימין ולא מתוך עקרונות של הימין, אין שום דבר ימני בהתנהגות שלהם. זה הרי לא מאזן את התקשורת השמאלנית, כי איש מהם לא מתיימר אפילו להשמיע קול חדש. הם רק סותמים וחונקים את הקולות שלא מוצאים חן ביניהם. ובגלל זה באתי הנה היום. באתי כדי להגיד שבכנסת ישראל יושבת חבורה כוחנית ואלימה שעלתה על טריק גאוני. הם טוענים שהם גם השלטון וגם הקורבן. והם גם יכולים לעשות כל מה שבא להם, לפרק את שלטון החוק ולמחוץ את זכויות המיעוטים ולשדוד את קופת המדינה, וגם בו זמנית להתבכיין על זה שמישהו מעז לבקר אותם, או לחשוף את השחיתויות שלהם, או לבדוק למה הם לא ממלאים את תפקידם. וכל אדם הגון ושפוי צריך להתייצב מול זה. הוא צריך להתייצב מול זה ולהגיד שזה צריך להיעצר, וזה צריך להיעצר עכשיו. תודה רבה.